טוב, חייבת להגיד לכם שאני... בעצם אני רוצה לשתף אתכם שאני ממש קשה לי היום. זה לא הולך להיות דיכאון עכשיו, בסדר? הבנתי שרוצות הרמה, אז... קשה לי! קשה לי! קשה לי, כן, פרפורמנס זה משהו שהוא כמו זוגיות, אי אפשר לדעת מתי זה יצא עליך. אי אפשר לדעת באיזה יום היום, זה יבוא, זה לא יבוא, זה יקרה, אני... תדברי בקול רם ותעזרי. אני לא עוזר היום. טוב, אני אעזור. זה כבר שנייה עוברת, אופ, תספס, הלך הרגע עבר ושוב את לבד עם התחושות, פרפורמנס זה דבר קשה. אבל בסדר, עוברים הימים, וזה גם יעבור, וזה בסדר, ויש לנו גם את מחר. כן, מחר, עוד צ'אנס. להכיר את הקטעים המתים, אלה שלא עבדו, אלה שלא התחברו, זה יקרה. אז מה שלומכם? אני מרימה לכם? הנה, אני מתחברת. אז זהו, יום בא. נה. בשלקס. בפס. בפלס. בטוסי. בזנב. בשסק. בריבית. מקית. מפת. מזפטיס. אימפרוביזציה עכשיו. נה. שעוברות לי במלל. אני רוצה להודות לכם שבאתם, אתם מקסימים, זה מהמם, זה יום שישי, וזה לא פשוט, גם גשם, לא יורד. איזה גשם. ואני גם רוצה להודות בכלל ליערה המקסימה, שהיא סאונדמנית מדהימה ויוזרת. יש לנו היום שאורן אורח, כן, הוא קפץ לעבודה, לא הייתה לו ברירה, וגם הצענו לו מלא כסף. יניר ליברמן. אחרים איתך. זהו, אני יכולה ללכת, לא? שנייה. כאילו אני עושה צללים. יש עוד זמן קצת, אני יכולה לעולל פה בארץ. תרימי, למה הכל דיכאון? רוצים קצת מניה. It's like this performance. I'm ready, I'm tired, I wanna go to smoke something. תגלי לי סיגריה. ואת באה? מי את? נה. רגליים.